כן, מי זה? מדברת לי מחברת בנוגע לקרקעות שלנו בפרדס חנה. אני רוצה לתת לך כמה... לקרקעות בפרדס חנה. נכון. אוקיי. אני רוצה לתת לך כמה נתונים לגבי הקרקע שלנו. אתם מוכרים קרקעות? נכון, קרקע חקלאית שהיא מצוינת להשקעה. זה קרקעות שאפשר לבנות שם חוות? זה קרקע חקלאית, קיבלנו תמ"א 35 מהמדינה, מה שזה אומר... פינקות, אפשר לבנות פינקות? מה זאת אומרת? פינקות למעבדות. חוות. הבנתי אותך. תראה, כרגע אי אפשר לעשות עם הקרקע שום דבר, כי עדיין לא הופעה בעצם. אתיינדי, אוקיי. העלות של הקרקע היא 189,000 ש"ח. את יודעת כמה זה בפסו קולומביאני במקרה, 189,000? כמה זה כסף פוליגני? קולומביאני, לא יודעת, אוקיי. לא. אבל אני יכולה לבדוק את זה אולי. אני אבדוק את זה מקסימום עוד אחד, רגע, שנייה. לימון! רמוס! תבדוק לי 189,000 כמה זה בקולומביאנו. גרסיאס. אתה ספרדי בעיקרון? אני קולומביאני. יפה, אוקיי. תראה, בעיקרון, במידה פבלו. ואתה קונה את הקרקע, פבלו, כן. פבלו אמיליו אסקובר. גביריה. אבל לא צריך לקרוא שם מלא. יפה. תראה, בכל אופן, אם אתה קונה את הקרקע, היא תהיה פרטית בטאבו עם גוש בחלקה רשומה על שמך. הקרקע מדוברת, היא צמודה לשכונת מגורים קיימת. זה עיקרון משמעותי, למה? זה שכונת מגורים קיימת, יש אבל, את יודעת, אם יש תעלות תת-קרקעיות? תעלות מילוט? אני לא יודעת, תראה, מה שאני יודעת זה קרקע. שנייה. נו, קיקה, נו, אורה. נו, אין טלפון, נו. כן, סליחה. מה שאני אומרת בעצם, שהקרקע הזאת היא צמודה לשכונת מגורים קיימת, לשכונת גנות בפרדס חנה, וכל השכונות שמסביב לקרקע, הכל זה בתים שהם צמודי קרקע. מאיפה אתה בארץ, פבלו? אני מקולומביה, מדיג'ין, את מכירה. אבל שמעתי על זה, אני נודד ממקום למקום, אתה יודע, תלוי בכוחות הביטחון. כן. אתה בארץ כרגע בעיקרון? עכשיו אני בארץ, כן, אבל זה תלוי, אני מחליף מקום מהר מאוד, יודעת. איפה אני אתפס אותך עכשיו, איפה אתה נמצא? אני לא יכול להגיד לך. אוקיי, זה טוב. כן, אז בכל אופן, מה שאני כן יכולה להגיד לך... נו ahora, Kike, נו ahora. Buenos días, Mericus, ¿qué pasa? היום אפשר למצוא עובדים נורמליים. אז תראי, בואי תרשמי את השם שלי, אנחנו נתקדם עם זה. אוקיי. את רושמת? כן, זה הטלפון שלך, לא בעיקר? כן. פבלו, אמיליו, אסקובר, גביריה. אסקובר מה? גביריה. גביריה, אוקיי. גביריה, בגימל. אוקיי. בסדר, אנחנו נדבר על הקרקעות האלה. תבדקי לי אם אפשר להקים שם מעבדות, נשלח את קיקה, מקסימום אני אקח מונית פה עם הבחור שלי לימון. תראה, אנחנו יושבים במתחם הבורסה ברמת גן, אנחנו יכולים פשוט להגיע. נו פרובלמו, אני אגיד ללימון, ניקח את המונית, נעלה אליכם. איפה אתם יושבים? בקומה 41, אבל חשוב לי להעביר לך שהקרקע כאילו עדיין היא לא הופשרה. אין בעיה, אני לא צריך קרקעות מופשרות. אז בוא אלינו, נדבר על הכל, נראה את הכל בקוי, נקבל את המסמכים הרלוונטיים. מתי אבל אתה רוצה להגיע? אז תני לי 10 דקות, אני רק אסתכל ביומן, אני אבדוק מתי יש לי משלוח בקרוב. היום המשטרה יושבת חזק, אנחנו צריכים להיזהר, אני בודק את זה, אני חוזר אלייך. תחזרי אליי. אוקיי, אתה יודע מה אני אתקשר עליך עוד רבע שעה? נו פרובלמו, אוקיי. יאללה, מצוין, אני יודעת את זה. צ'או. יאללה, ביי. ביי. Somos el cartel del Medellín, del puta.